ואז היו הממות, אישה מבוגרת שרק בישלה לחיילים. היא גיבורה, ישראלית, והדליקה משואה, כי היא בישלה לחיילים. כאילו בעיניי זה היה מטורף, זה רק מראה איך התפתחנו. ואני חושבת שלקחנו את זה מהנצחת השואה, את הקטע הזה. של איך אנחנו כבר מסתכלים על דברים, ואיך אנחנו מנציחים. אנחנו כבר ממש יודעים לעשות את זה אינסטינקטיבית. אני לא צריכה לבוא וללמד אנשים רק כי אני מתעסקת בשואה. זה כבר בעם שלנו, אינסטינקטיבית, כי כבר עברנו את התהליך הזה. היי, אני טליה, ואתם מאזינים לפודקאסט שיקום העוטף. אחרי 7 באוקטובר, המדינה כולה התעוררה לדילמה. איך אנחנו מנציחים? האם אנחנו שומרים על בתים הרוסים או בונים מחדש? מה עושים מאלפי תמונות ועדויות שמוצפות ברשת? ואיך מאזנים בין זיכרון לבין המשך החיים? היום נארח 2 נשים שמתמודדות עם השאלות האלה. חנה קופר, שעובדת בספרייה הלאומית ואוספת זיכרונות דיגיטליים, ואדיר רבינוביץ', פעילה בהנצחת השואה ומדריכת ציורים בעוטף עזה, שרואה את הדילמות האלה מקרוב. איך מאזנים בין תיירות זיכרון לבין החיים של התושבים? הרי עברתי כאן כי מבחינתי העוטף הוא, במיוחד מאז המלחמה, הוא פשוט הלב של המדינה, כי כולם באים לכאן כדי להתחבר. אז בעיניי זה דבר חיובי, אבל אני יודעת שגם למי שלא נמצא כאן כל כך קצת זמן כמוני, זה ממש מעיק אולי אפילו, כי בסך הכל אנשים חיים כאן גם כי זאת עיר עם אופי כזה מאוד משפחתי, זו עיר קטנה, חמודה כזאת, יש כאן הכל, אבל אין פקקים, זה באמת מלהיב. אבל, אז אני שומעת את זה, אני גם כן מבינה את זה, אני רק באה ממקום אחר, אז אני עוד לא לגמרי שם. וצריך למצוא את האיזון הזה, שזה לא מפריע למי שחי כאן את החיים יום יום. אני חושבת שאולי גם האיזון הוא בכך שלא רק באים להראות את הרע שקרה, אלא גם מראים את החוסן, ומראים את הדברים היפים, אם זה עגלות הקפה, ואם זה השדות החרושים, ואם זה פרויקטים שונים שעובדים עליהם, או כל מיני אנשי רוח וחינוך, ויש גם, אני יודעת, סיורי קולינריה כאן, ואולי אם אנחנו מוודאים שעושים את כל זה, כל עוד לא מציגים את שדרות כאיזה מסכנה, אלא כהפוך, כבירת החוסן, אז זה חייב להיות דבר חיובי. בזמן שאדיר רבינוביץ' עושה סיורים בעוטף, חנה קופר עובדת על שימור זיכרונות דיגיטליים בספרייה הלאומית בירושלים באירועי 7/10. אז אני עובדת בספרייה בתור בוחרת אוספים דיגיטליים, מה שאומר שאני משהו בין ספרנית לבין ארכיונאית, זה מין תפקיד כזה קצת שחי בין שני הדברים האלה, וזה אומר שאני בעצם הביאו אותי כדי לבחור תכנים לאסוף לארכיון של האינטרנט. הספרייה הלאומית, כפי שאתם יודעות, היא ממונה על השימור של המורשת היהודית במדינת ישראל, ובעבר אנחנו עשינו את זה באמצעות דברים מודפסים, ספרים, כתבי יד, מה שזה לא יהיה, אבל היום יותר ויותר מהתכנים פשוט אף פעם לא מגיעים לדפוס, הם פשוט נשארים תמיד, הם נולדים באינטרנט, או באיזשהו מרחב דיגיטלי אחר, והם נשארים במרחב הדיגיטלי. ולכן הספרייה צריכה למצוא דרך לאסוף את החומרים האלה, וזו העבודה שלי בתור הבוחרת אוספים דיגיטליים. זה מה שאני עושה. אז מה ההבדל הפעם? למה 7 באוקטובר שונה מכל אירוע היסטורי אחר? אז אני אסביר שב7/10 הספרייה הלאומית הבינה שיש פה איזשהו אירוע שהוא חסר תקדים גם מבחינה של מדינת ישראל וגם מבחינה של האופן שבו אנחנו מתנהלים מול אירועים היסטוריים. אז באופן כללי הספרייה לא אוספת בזמן אמת חומרים, הספרייה מחכה עד שהחומרים מגיעים אלינו באופן אורגני דרך האיסוף הכללי שלנו, דרך איסוף של ספרים, דרך איסוף של ארכיונים, דרך תרומות, דרך איך שזה לא יהיה. זה מה שאנחנו עדיין מקבלים חומרים ממלחמת יום כיפור, שפשוט לא היו לנו. אבל עם המלחמה הספציפית הזאת, הייתה הבנה מאוד, מאוד חשובה שהגענו אליה, שהרמון מהחומרים הם דיגיטליים. ובגלל שהם דיגיטליים, הם נולדים בקלות והם יכולים להיעלם מאוד בקלות, ולא להשאיר זכר אחריהם. ולכן אם אנחנו לא ניכנס באופן מאוד מאוד אקטיבי לתהליך האיסוף, מדובר בחומרים שפשוט ייעלמו לנצח. האינטרנט כל הזמן מתחדש, הוא כל הזמן נעלם. דברים נכנסים ויוצאים במהירות באמת. לפעמים, זה תלוי איך את מסתכלת, זה מדהימה או מחרידה.
אבל דברים לא נשארים לנצח בכלל. והספרייה הלאומית בעצם רצתה לייצר מין בית. מקום כזה, בית שמנקז לתוכו את כל החומרים האלה, כי מה שאנחנו יודעים, ויש לנו הרבה ניסיון עם העבודה, עם כל מיני מיזמים של תיעוד מכל הסוגים, אבל מה שאנחנו יודעים שקורה זה שאנשים רואים את החשיבות בתיעוד של חומרים ברגע מסוים, אבל אחרי שהרגע עובר, בריא לשכוח, בריא לעבור הלאה, בריא להמשיך, אבל והרבה פעמים החומרים האלה נשכחים. הם נשכחים על מחשב של מישהו, הם נשכחים במגירה של מישהו, הם נשכחים ונעלמים. ואנחנו רוצים שכולם ידעו שני דברים. אנחנו רוצים שאנשים ידעו שאנחנו רוצים לתת להם תמיכה מקצועית, אז אם הם זקוקים לעזרה ולהכוונה ולייעוץ, אנחנו פה לעשות את זה. ושניים, אנחנו פה לקחת את החומרים. אנחנו רוצים אותם, הם חומרים שהם יקרים, הם חשובים לנו. העבודה שאנשים עושים בתיעוד היא יקרה מכל באז, ואנחנו רוצים אותה אצלנו. לפחות העתק. אז שמענו שאירועי 7 באוקטובר העלו הרבה שאלות על זיכרון והנצחה, מה שברור שצריך לאזן בין הנצחה להמשך החיים. אני קוראת לכם לשתף ולתעד את הזיכרונות האישיים שלכם באותו יום. תודה שהקשבתם.